תעשה לי איזה תמונה ככה. איזה תמונה ככה. לא שומע. תראה איזה תמונה ככה. ומי עכשיו יצלם אותך, יא גנוב? לא, עם המצלמה. תסתכל עליי. אחרי זה נוציא תמונות. רגע, ואני עובד, תחכה. רגע, תחכה. תראה איזה נוף, מה זה? רגע. תבוא קצת לפה. איזה ירידה! פי! שמע, תראה איזה ירידה כאילו! איזה ירידה! הוא קשה לו כי שוב, אין לו איך לעצור כל כך. מה, הבאסה במעיל שאין לי כיס פה. הבאסה במעיל שאין לי כיס פה. מציק קצת. כמה שלג. או חול. קח, קח תנופה, קח תנופה.
פה צריך לחכות לרמי. לא, אני לא חמלי. שוח אותו. כן, אנחנו לא יורדים ימינה למטה, שמאלה. וואי, תראה איזה ירידה יש להם אלה, איפה שהם בדיוק עכשיו יורדים. מה זה, גם פה זה שוויץ? אוי ואבוי. יש שם דגל שוויץ, למה? אבל שוויץ לא פה. לא, אנחנו שמאלה, שמאלה. אתה זוכר איזה מספר מסלול אמרתי? שבע. אה? שבע. שבע או 17? שמאלה, שמאלה. קח תנופה שמאלה. כן, לך שמאלה. זה 36. לא יודע מה. כן, אנחנו כאילו אמורים לחזור ברחבל ההוא. קח, קח. אין פה כזה מסלול. איפה אנחנו? ירדנו מכאן את זה. אנחנו פה. נו, איפה אתה רואה פה איך... יש לך 36. לא, אז לא לפה. כן, לא. רמי, 11! על 11! 11! כן, 11 ואז לא משנה איזה אנחנו נראה. איפה? תראה, תראה לי מה כמעט עשינו עכשיו. זה ה-37. זה יורד לצ'רוויניה. אנחנו צריכים לפה. אז זה 11. 11 או 12? 12 זה שם, כאילו. בוא, בוא, אני לא נגדלו פה בגלל זה. לא, בגלל זה אמרתי לך, בוא נבדוק. סע, סע, אני אצלם אתכם, נו. אוי, הוא פירק עוד פעם.
אה? מה? מפה זה כשנחזור. כאילו, אחרי שנעלה, אנחנו נרד לשם. לא. הבנת? כי זה לשלנו. זה גם לא... איך אתה יודע שזה... סע. תקלת או לא? כן. בוא ננסה להעיף עליו, אני בדוק נופל. יש, לאן? שמאלה. לא יודע. יש שם שמאלה? לא, אין שמאלה. למטה כאילו ואז שמאלה. למטה ואז שמאלה. יאללה. כאילו פה בינתיים אתה הכי שמאלי, אין לי, אני לא... תיסעו לפניי, אני אצלם אתכם קצת. סגור אבל
צריך לעלות על הרחבה לשם, ואז יורדים שם את ההר. יורדים על הרחבה? כן. רדו, אני מצלם. איפה שאתה רוצה? אחרי זה נפת לקנות. שמאלה, יאללה. אמור להיות פה שחור איפשהו, רק קחו בחשבון. לא, לא, אין פה, נאטי, זה לא פה, אני סתם צחקתי. למטה, לתאום. לתאום. למטה? כן. נעשה כבר את הכי קשה וזהו. זה אדם. נו, בסדר, טוב מאוד. ככה מתחילים. טוב, אני יורד אז אני מחכה למטה מקסימום. נו, בסדר, מה אני... לא משנה, רואים, מה, מי על הר? גם עכשיו, רואים את רמי. בסדר, אבל יש קטע שאני מצלם אותך שאתה קרוב אליי. בסדר. שזה יפה. אבל אני מנסה לדבק אליך ואני לא מצליח. תדבק. איזה רמי זה. אין ספק שהמסלולים פה, זה הרבה יותר מאתגרים. בנסקו? מצ'רווניה. בהרבה. כאילו האדומים כמו מרגישים אדומים ביחס ל... לא, אבל נגיד ההתחלה שירדנו זה צ'רווניה.
הקשה בהתחלה, הצו. בסדר. שם הפיצול. כאילו בגדול ולטוין זה הרחבל הקטן הזה שעלינו עכשיו, משם זה המסלולים כאילו של... כן, אבל פה יש פשוט מלא, אתה רואה, מסלולים. תמשיך, תמשיך. תראה רבי, למטה יכול להיות תצטרך תנופה. יכול... שמאלה, שמאלה. שמאלה. תנופה, תנופה. תמשיך, לא, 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 לא. לא, תמשיך. Thank you.
תראה מה זה, זה מים חמים. כן. הנה, רשום פה. מה? נתרגם אחר כך. מה? נתרגם אחר כך. זה היה מצד שני. צריך עוד למטה. כאילו זה עוד שם לרדת, כן? לעיירה. יש עוד לרדת. רגע, אבל צריך לבדוק שאפשר לך לרדת. כן, הנה, זה הרחבל הזה. לא יודע. יש שם ירידה? אה, הנה, שם, נתי, נתי. בוא, לשם. תראה, תראה את הזה. מה? מה? אה? צא, אחרי זה נחזור לפה, נלך לשם, נו. לא, החיה אמיתית או לא? מה, אתה דפוק, איזה אמיתית. אה, הייתי בטוח זה אמיתית. הבאפלו. מה? באפלו. מה זה באפלו? הנה הוא. לא, נו. באלוהים חשבתי זה אמיתי. שמאלה, שמאלה פשוט. פה? הנה איפה שאלה יורדים, שם. וואי, זה טוב זה יום השחר על הפנים? כן. בוא, בוא, אני יודע, הכל בסדר, בוא. תראה, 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 זה הכל טוב. אני בא. כן, כן. לשביל שם, תראה, תראה. אני חושב שפה יש איפשהו אחד שחור. תמשיך, למטה. הנה? כן, אנחנו יורדים לירה. איזה נוף, מדהים. אתה רואה?
מסומן כשהמסלול צר. פה זה מסלול צר. נגיד זה כמו הירידה לבנסקו. תראה אותו שוכב, את הירות. ראית איך הוא עשה? מתי תעשה לנו ככה? יאללה.
וואי וואי וואי. ירידה לא פשוטה. מה, איזה ירידה יש פה? ירידה כיפית. זה מה שנסענו עם האוטו, כן? אתה רואה שם את הכביש? זה העלייה, עברנו דרך העיירה. איזה ירידה כיפית. כן, כיפית ממש. איפה אבל השחורים? חייב לעשות. דוד מצלם, סתכל אליי רגע. כן. בסדר, נסיים את זה. אחרי זה נחליף. מקווה שזה מגיע עד הרחבל, תראה איפה הוא. הרחבל, תראה, תראה, הרחבל שם. שם, שם. זה עד הרחבל? אמרו.
אין, רק דרך אחת. ממי? תמשיך, תמשיך, הנה הוא. וואי, בסוף זה היה. כן, איזה כיף. יש שם, אתה רואה? יש שם לחטוף. שוב, לא יודע, אין לי. יהיה בסדר. מקסימום נשען בשוויץ. אתם מתקלים שמאלה. כן. לאט, מה אתה רוצה? הרי כאן אנחנו לא צריכים לשבע. הנה, 80. אתה רואה, אבל יש שם... זה לא על הכסף, זה על הזמנים. אני מבין, בסדר. מה השעה? הנה, בסדר, בסדר. יש שם שלט. אתה רואה, זה המעלית שאתמול עלינו. זאת המעלית שאתמול עלינו, אתה רואה? אוו, השאלה. אז אנחנו חותכים שמאלה פשוט. הנה, איפה שהוא הלך.
מה זה, בשוויץ יותר קר? תעשה בהליכה. ככה, תעשה גם ככה, יותר קל. מה זה? זה לא חוקי. הוא בא ברגל. נו, איך הוא? הוא לא יכול לעלות. תשמע, תראה איפה יש להם שם רחבל בשוויץ. בדיוק עם השפיץ. זה זורק. איפה הוא?
לא. גם פה יש סקי פארק, אבל הוא נראה לי גם סגור. סקייט פארק, לא. יורד.
גם מוביל לסרטים. כן, כן, הכל טוב. גם אם הוא לא יעל... לא, גם אם הוא יעלה על זה, זה לא... זה בסדר, זה בסדר. תראה איזה קפיצות! רגע בוא בוא מה יש מעבר לשם? הנה לא, הם גם לא קופצים, הם סתם עברו... לא, זה לא בזה או שזה כן? לא, הם עברו גם בצד נחמד
עם הילדיים על הכתפיים. עם סנור. כן, הוא עם הילדה על הכתפיים. בואו. עוד לא עשינו. עוד לא עשינו אותם, בוא נראה.
אחר. שם, לא פה, פה זה לא מסלול, שם. איפה שהוא ירד?
Ganz schlecht.